וואי. היה זה ילד אחד הגיע לגן, מלא עיתונים. גם אני אומר לו, מה זה? מה זה כל העיתונים האלה? הוא אומר, אני אבא של שבת. מה אבא שלו עושה בשבת? קורא עיתונים, אז הוא אבא של שבת. הילד קולט מה אבא עושה. כמו סיפרתי לכם פעם, שאבא אחד שאל את הבן שלו, שאל אותו, אבא, למה לאבות יש שיער לבן? אבא אמר, או, טוב ששאלת, סוף סוף אני אחנך אותך. אתה יודע למה לאבא יש שיער לבן? שהילד מחרפן לאבא, לאבא יש שיער לבן. אמר לו, עכשיו אני מביא למסע בכולו לבן, אבא, חרפנת אותו, אה? אתה לא גדע פרייר, יש עליך. רבותיי, ילדים קולטים, אז אבא אחד אמר לבן שלו, שמע, בני, אתה בר מצווה? אמר לו, אבא, מה זה בר מצווה? אמר לו, בני, בר מצווה? בר מצווה זה ילד שבא לתפילות בזמן, לא מדבר בתפילה, מניח תפילין, מתפלל נורמלי. אמר לו, אבא, כן, מתי לך יש בר מצווה בעזרת השם, אבא? הילד קולט. הילד קולט, איך אמר פעם, אז הילד אחד איחר לתפילה, איך שהוא איחר בשבת, אבא שלו הביא לו פצצה, פעם! הילד, הוא הרביץ לי, הייתי כמו... אז הרב של בית הכנסת קלט את הבומבה, אמר לו, תשמע טוב חביבי, אתה עכשיו חינכת את הילד, לימדת אותו עכשיו כמה דברים, א', לימדת אותו שמותר להרביץ, ב', שמותר להלבין מפני חברו ברבים, ג', שמותר גם לכפכף בשבת, אפילו שזה צובע ונטילת נשמה, כן, ד', לימדת אותו שאסור לחיות תפילה, מעניין מכל הארבע מה הוא ייקח. מעניין מה ארבע אלה מה הוא ייקח? הילד קולט האבא. קולט האבא. מגיע שבס קוידש, והאמא אומרת לאבא, יאללה, תשיר. אומר לה, מה לשיר? אני רעב, אני רעב. אומרת לו, תשיר משהו, אני אביא סלטים, אני מגישה את האוכל, תשיר את השיר. אומר, אני אשיר לך שיר. עוד לא אכלנו, עוד לא שתים. ילדים איתי ביחד, יבש לנו בגרון. עוד לא אכלנו, עוד לא שתינו, איזה דיכאון. היא שם אומרת, תראי איזה בטטה התחתנתי איתו. אתם יודעים מה אני עושה בסמינרים של בנות? אני עושה להם פחד, חרדות להתחתן עם עם הארץ. עושה להם את כל המחשות, קופץ, עולה, כל המחשות, חכה להם כל החיקויים, איך בעל נראה בלי תורה. ואז הם דבר להם תחת האבריחים, מו מלאכים, מו מלאכים. יש טוענים שאני עם מתנה של הדור. בענבה. אמרת, זה אמת להמיתה. זה אמת להמיתה. מה זאת אומרת? אתה יודע אם זה מפחיד, זה באתי, יודעת, אני אומר לגברת, אתה תהיה אחת מתוך 400, יש לו אייפון, הלך עלייך. הלך עלייך, הוא לא מתחתן איתך, מתחתן עם אייפון. את אחת מהאפליקציות. את אחת מהאפליקציות! וואי ורבותיי, ידידיי ואהוביי, וואי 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 השם. מיד אחי, מיד עשיו. אז הילד קולט אבא, מה זה קולט? קולט קולט, קולט! ולהבדיל הפוך. פתאום אתה יכול לראות ילדים קטנים צועקים, אמן, יהיה שם הרבה. אתה אומר, מה זה קטן שכזה ככה צועק? יום אחד דרך אבא שלו צועק, תקלט שגוע ככה. לפי דורי ילד, אומר דברי תורה בחן, בחסד ורחמים, יו, מזכיר לי מישהו, הוא מזכיר לי מישהו. יו! תגיד לפעמים שכמה אחים מבריחים יש לה כאילו אותה הליכה, או שכולם עומדים ככה ב... אתה רואה כאילו לפי גדלים, כאילו, אתה כמו, כמו שיש את זה בבחירות, 83%, 40%, זה לפי גדלים כולם אותו דבר. אה? זה הרבה עכשיו עם הרב לנדבר, כאילו. הבן שלי גם, למדתי לו בבר מצווה שלו, שיגיד דברי תורה מעניינים, לא, לי, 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 דרשתך הייתה מאוד עמוקה, אף אחד לא הבין, ממש אותה, בקיצור, אולי שנה הבאה, כן, אחרי הבר מצווה, דבר איתנו, תקשר איתך, בקיצור, אמרתי לו, תגיד מה שיפה. אמרתי לו, מה, בלי הבלגן, אחד לא דרשה, אבל משעממת. אמרתי, תגיד, עבור שם אמרנו, סודה שלישית, בבית. עם איזו בדיחה שהייתה שם באמצע. קודם כל, שראו אותו עם הרמקול, בלי דף, כולם באו לשמוע אותו. ואז, הוא אמר, אני אבא, אני עושה את זה בלי הבדיחה. אמרתי, בלי הבדיחה, נרסת את הכל. הבדיחה מכניסה את הקנייץ'. אמרתי, תשמע, אתה חייב ללכת בדרכי רבותיך. חבר'ה, הוא דיבר ככה, כולם מקשיבו ככה, פתאום כולם מקשיבים, כל העולם, כאילו, לא אוכלים, זה פילי פלאים.
שזרק את הבדיחה, כן, הוא עשה את זה נחמד, 60% במקור. עשה את זה נחמד. והקהל נשפח, נשפח גם שרוצים שזה עניין אותם. אבל היה שם הרב לנדמן, הוא מסתכל עליו ככה. תראו, הרב לנדמן הוא מדבר תמיד בחרוזים, יש לו ככה ידיד נפשי ואהובי הרב ליאור גלזר, גל עיניי והביטה, גל אותיות לג, לג זה לג בעומר, עומר זה רעם, רעם זה עמר, הרב עמר, שלמה, שלמה זה עמלש, עמלש, זה תולדה של אש, לש זה של, שלי שלך. עכשיו הוא יודע את כל השעס, עכשיו אני אומר לכם את זה סתם משחקים מילים, הוא עושה את זה עם גמרות. כי מכתוב בטור בסימן רש נון יאכל דגים ושרימים גדולים, גדול אותיות לדוג, לדוג, לדוג אותיות דג, דג זה גד, גד ידוד יגודנו. אני יכול לעשות אותו ככה, פעם עשיתי לנהג שלי 20 דקות ככה, תראה לי, עם משחקים מילים, 20 דקות בנסיעה, אני אומר לך, הוא פשוט עצר את הרכב, התחיל לדפוק על הצופר, קיצור, אז הרב לנדמן הסתכל על הבן שלי, ועושה לו, הוא מלכותי כזה. אני רואה גם אתה כמו אביך, חילטורים ואילטורים. אילטורים וחילטורים, ככה ממש, הבח שמולד. וואי, וואי, וואי. אני כבר באמת לא זוכר. באמת, הבדיחה, אני לא זוכר, כן זוכר. בעלותך, מלמד שלא שינה, היא אותה התלהבות. אז אמרתי לו את הוורד של שלא דומה צדיק בצדיק לצדיק מלשן, ואז אמרתי לו את הסיפור של הברסלב שהלך ליצ'קוביץ', ברסלב ליצ'קוביץ', נו, זה רעי, זה אוכל ואנו עם ה... זה ארוך, זה המחשה, זה לא בדיחה, זה המחשה, נו, שהלך ליצ'קוביץ', הוא חיכה, יוצא מהתפילה, הכל ניגונים, הכל בתשובה, הכל בישיבה יצאו, הכל ניגונים, פתאום הוא בא לתשובה, הוא בחיים לא התפעל בחוץ מברסלב, פתאום הגיע ליצ'קוביץ', היה לו שידוך. אמרו לו רבנו, אומר איפה יש זה, בואי, בני תורה, הוא אומר וואי, בטח תפילות של בני תורה זה משהו חבל על הזמן. הוא אומר בטח אם אצלנו בברסלב זה ככה, בטח שם וחבל על הזמן, נזכרתם כבר, נכון? לא, באמת? מה, לא, מה באמת? השבוע הבא תגיד, אני אעשה לכם את ההפרשה הזו, זה שבוע. מה נעשה עם השעון אבל? עד וחצי. עד וחצי? לא, עד וחצי מאוחר בדיוק. טוב. קיצור, אני אעשה לכם את זה במה שנקרא בכותרת, רק לא עם כל המחשות, לא עם כל המרץ. נעשה את זה 60%. אזרחי ישראל. הוא הגיע ליצ'קוביץ', והיה בטוח תפילה עכשיו באש, פתאום רואה איזה אברך ככה. מיירים, מיירים? מיירים, מיירים, מיירים? הוא אומר, יואו, יואו, יואו. הבחור הוא לוקח אוויר, בטח אני לא יכול לתת בו תפילה חבל על הזמן, הוא לוקח אוויר לקרחת, בטח הוא לוקח אוויר בתפילה, הוא עוד כמה כאלה עושים, מרי, מרי, כן, פה, פעם אחת, מרי, מרי, מרי. הוא אומר, יואו, יואו, הולך להיות בו אש, מכין דגרטל, קושר דגרטל, טן, את זה הוא לא יכול לעשות בו מצווה, את זה הוא לא יכול לעשות בו מצווה, כן? קיצור, קושר את עצמו! ואז התחיל האברך, הוא אומר, יואו, איזה ניגונים, יהיה בטח בקדיש, ואז הוא עושה, אמר, למה הוא לא מדבר? בברסלב זה מילה מילה, והוא רחום, נה נה נה, נה, יחפר, היי, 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 אומר, בטח הוא מחכה לבורכו, בטח בורכו הולך לצעוק פה, לכן הוא מכין את הקול שלו, בשקט. אומר, איזה בורכו הולך להיות פה, אני מכין ברם, מכין ברם, בורכו, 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 מה קרה לו? הוא אומר, בטח הוא הולך לעשות קריאת שמע, ברכות קריאת שמע, בטח, וואי, וואי, בטח המעריב הערבים, הוא הולך לשנות פה, יואו, יואו, זה בני תורה פה, אם בעלי תשובה ככה, בני תורה חבל על הזמן. קיצור, תוך כדי שהוא חושב שבדו, מעריב הערבים. הוא אומר, מה קרה זה? איפה הניגונים? הלו, איפה הניגונים? הוא אומר, טוב, בטח בברכה הזאת של אהבת עולם, בטח תורה, כי הם חיינו והם נגיע מה בלילה. הוא חושב, הוא אומר, אמור ישראל. הוא אומר, טוב, בטח שמה ישראל, לא יכול להיות חבל בן. הוא אומר, חכה, שמה ישראל, שמה ישראל, שמה ישראל, פתאום שמה, שמה ישראל, שמה.
אחד. אומר, למה הוא סובל שם? ואז הוא רואה שיש שקט. ואז הוא אומר, וואי, בטח השקט הזה כתוב בכפחיים שאומרים ואהבת, צריכים למקד את ואהבת ולזכור אהבת השם. הוא אומר, הוא הולך להיות פה ואהבת, ואתה יודע, זה קריאת שמע של ליטאים, זה 15 דקות. הוא אומר, יו, עדיין לא אמר אהבת. יו, מה הוא אמר אהבת? יו, יו, יו. והוא רואה את ההוא שם, פה אתה מצחצח שיניים בדרך. זה מעניין, כשאני מתפעל לדיטאים, כמה שאני משתדל לעשות לאט, מסלסל וזה, תמיד כשאתה מסלסל אתה שומע את ההוא שם, על לבובכם. תמיד זה בעל לבובכם, משהו שיושב על הלב. אני אומר לך הרב, אני עושה דקדוקים, מדקדק, הרב מסור זה היה מבסוט ממני. קיצור, בואי, הוא מחכה, למה הוא מחכה? בואו רגע, ואהבת, חכה. הוא אומר, ובחית ואהבת, ארוך, ופתאום שמדעו, שם אלוקיכם, אני אומר, ימח שמכם איזה כיף. שיצא החוצה, אמרו לו, נו, איך זה להתפעל עם בני תרא? אני אומר, מסכנים, תינוקות שנשבו. אז אני הסברתי ככה את הרב שמחה זיסל מכלם. מה הוא אומר? שאינה דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. בעל תשובה הוא צדיק בן רשע, נכון? קל לו להתפלל, למה? בעלי תשובה יש להם התלהבות. ואדם שגדל בתוך חרדי, קשה לו לייצר התלהבות. יעקב אבינו, יצחק אבינו, גדל אצל יעקב, צדיק בן צדיק, והוא מתחיל לעשות תפילה חזקה, לכן לא ולא לה. שאינה דומה תפילת צדיק בן צדיק שמתלהב, לצדיק בן רשע שמתלהבת. היא קל לה להתלהב, הוא קשה לו להתלהב. זה דרשה של בר מצווה. תאמצו את זה, חבר'ה. אני חוזר.